נועם אמיר, לילה טוב, אנחנו איתך בעקבות החשה יוצאת דופן של דובר צהל לסרטון שהפיק ביטאון חיל האוויר. בוא נראה קודם קטע מהסרטון. הם אומרים לנשים פשוט אין את זה. בנות חזקות זה מגיע. נשים לא יודעות לנהוג. אז להטיס מטוס? עזבי, את לא יכולה. אין לך סיכוי. נשים לא יכולה. נשים לא יכולה. זה יעכב אותך. תשאירי את זה לגברים. אז אומרים כן, נועם, זה סרטון של ביטאון חיל האוויר, ובדובר צהל לא אהבו לראות את זה. לא, לא רק שלא אהבו לראות את זה, גם התגובות שנשלחו מאיתנו העיתונאים לכיוונם די הדהימו אותם כשהם צפו בסרטון הזה. תראה, לפעמים כשרוצים לצאת כל כך פוליטיקלי קורקט, אז יוצאים גם כל כך רע. הסרטון הזה נועד היה לעשות שני דברים. אחד, להעצים את הנשים בחיל האוויר, לקראת יום האישה הבינלאומי, ושתיים, כנראה גם לעקוץ מתחת החגורה את כל אלה שטוענים כל השנה שנשים לא יכולות, שנשים לא צריכות, שמביאים איתם כל מיני מחקרים ותזות, גם רבנים מהציונות הדתית צוטטו שם על ידי אותן חיילות גיבורות שמשרתות בתפקידי לחימה, בתפקידים משמעותיים, טייסות. עכשיו תראה, כשמפיקים סרטון כזה, ואני יודע איך זה עובד בצהל ובטח בחיל האוויר, דרושה הפקה משמעותית. אתה רואה שם שיש טייסות, שיש צלמים שמגיעים לכל מיני יחידות שונות, יש מטוסים מסווגים. היה שם אירוע הפקתי מאוד מאוד גדול, זה לא משהו שצילמו אותו ספונטנית הבוקר, זה משהו שעובדים עליו כמה שבועות, והוא עולה לעמוד הפייסבוק של חיל האוויר הרשמי. ואז כמה עיתונאים, גם אנחנו ביניהם, רואים את הסרטון הזה ושואלים את עצמנו, מה זה? מדוע צהל צריך להתקטן בדברים האלה? בשביל מה הקיצות הללו? בשביל מה כל היריות הציניות הללו? ואכן דובר צהל רואה את הסרטון הזה ואומר, זה לא על דעתנו, זה לא מאושר, זה לא בסטנדרטים של דובר צהל, זה הפקה של ביטאון חיל האוויר, הוא מורה להסיר את הסרטון הזה. נועם, תודה, לילה טוב. לילה טוב.